וזה בעצם אומר, כן, וזה בעצם אומר, נו, כן, וזה בעצם אומר. אני יכול לשב במיטה, אני אומר, לא לך במיטה, אמרה לי, סרטים. נניח, אבל מי אמר להגיד לך? מי אמר למיטה? אתה תחשוב על זה, אוקיי, וזה בעצם אומר? וזה בעצם אומר שיש לאדם בחירה חופשית לעשות כרצונו. אבל רצונו לא תלוי בו, וגם קיומו של האדם עצמו לא תלוי בו. תראה, אם הרצון שלך הוא חוויה שלך, ואם לא היית קיים, לא עליך רצון, ולא היית עושה, וזה שאתה קיים, זה לא תלוי בך, אז גם שאתה רוצה בעיקרון, זה לא תלוי בך. כאילו אם יש לך, נגיד, בובה, נגיד שמישהו מייצר בובה, והבובה צועקת, נגיד רובוט, ואתה רוצה שהרובוט יצעק, עכשיו מי שיכול לעשות שדם לרובוט, יכול לעשות שדם גם לצעקה. כאילו מי שמפעיל את המנגנון, מפעיל את כולו. עכשיו, מה זה פעולה? פעולה זה תוצאה של רצון, שהוא בעצם תחושה של תודעה. יש ישות שחובה שהיא רוצה משהו, ואז היא חובה שהיא עושה משהו. אבל יש משהו שגורם לישות הזאת בכלל להיות קיימת. ומה משהו הזה? וגם קיומו, לא אכפת לי משהו, וגם קיומו של האדם לא תלוי בו. אוקיי, כי עכשיו יש פה שכל אחר, כי... כי האדם הוא חלק ממשהו אחר גדול יותר. שכאשר הוא משתנה לצורה כלשהי, אז כל העולמות כולם משתנים. וגם אני של האדם והרצון של האדם, גם הם משתנים. והדבר דומה לגוף האדם, שכאשר האדם עצמו בוחר לזוז, אז כל הגוף זז, כחלק מתהליך אחר גדול יותר. תמשיך. ויש זרימה אחת ותהליך אחד של כל האירועים כולם, שאחד מתעתי התהליכים שלו הוא הרצונות והמעשים של האדם, שזה רק תהליך בלבד, שהוא חלק בלתי נפרד מכל שאר התהליכים. תראו, היה גם במדע, לא שאני מאמץ אותם כל כך, כי יש להם מלא שיגונות, אבל גם במדע היה להם עניין שלם, שהם יום אחד הבינו שהמקום והזמן הם חלק ממי שאחראי לאיפה נמצאים הכוכבים. זאת אומרת, שאלו, למה יש כוכב, למה כוח המשיכה עוקפים אשר הוא? בעיקרון, למה הכוכב הזה נמצא פה והכוכב הזה נמצא פה? בגלל איזה כוח משיכה שמופעל ביניהם, שמחליט שהוא יהיה באיזון מסוים. אז החליט, ואז שאלו, ומה מחליט לכוח המשיכה להיות כזה? למה אין כוח המשיכה שדוחף אותם טיפה ימינה, טיפה שמאלה, למרות שיש, התרחבות, התכווצות. מי מחליט שכוח המשיכה עכשיו יהיה כך או אחרת? אמרו, המקום שבתוכו נמצא, מרחב המקום והזמן שבתוכו נמצא הכוכבים, הוא זה שמחליט איך יהיה כוח המשיכה ולפי יהיו הכוכבים. עכשיו, מה זה אומר? זאת אומרת שבעין אתה אומר, בתכלס, למה יש פה כיסא, זה פה שולחן, למה במרחק כזה? בגלל כוח המשיכה, אם היה כוח משיכה אחר, הם היו במקום אחר. אבל, טוב, אבל לא חשבו שהמקום, המקום מחליט איזה כוח משיכה יהיה בין העצמים. לא, מה זה המקום? זה ריק, מה? זה כלום, איך הוא מחליט? אבל המקום הזה הוא מחליט בעצם שפה יהיה כיסא, ובסוף הוא מחליט שיהיה פה כיסא, והוא מחליט שיהיה פה שולחן. עכשיו, נגיד שיש רכב שנוסע, חללית, ובחללית יש בורג. הבורג טס לחלל. למה הבורג טס לחלל? כחלק מזה שכל החללית טסה לחלל. עכשיו, אם החללית לא טסה לחלל, גם הבורג לא טס לחלל, בעיקרון, פועל. עכשיו, כשאתה מוזיז, דוגמה, נגיד שיש לך פה כפפה על היד, ואתה מוזיז את היד, אז גם הכפפה זזה. אבל הכפפה זזה כחלק מהתהליך שעוזז את היד. אם מישהו דחף אותך ופיל אותך, ואז הכפפה זזה, אז הכפפה זזה כחלק מהתהליך שמישהו דחף אותך, שדחף את הגוף שלך, שעוזיז את הכפפה, שנפלה על ההוא, שעשה וכו'. זה בהגדה של פסח, יש את התהליכים. כן, ההוא ירביץ להוא, שזה מה הסיבה. יפה. עכשיו, מה אני בא לומר? שכשאתה יושב על הכיסא, זה בגלל שיש איזה כוח כללי שהוא מחליט הכל כל הזמן. עכשיו, זה כמו לדוגמה, אתה כרגע זרת זה גדול יחסית ביחס לגוף של אלוהים, לגוף של אלוהים. זה הגוף של אלוהים, בדימוי, זה הגוף של אלוהים, אתה זרת. אבל נגיד שאתה, דוגמה, אתה זרת ויש אצבע. עכשיו אנחנו מדברים בינינו, אתה אומר, למה אני זז? הנה אני זז, עושה לך, לא, זה הגוף זז. שהוא מוזיז, אתה זז. אתה מבין אותי? אני יכול לקבל את זה. מה הבנת?
אני כאילו אומר שיש גוף אחד, זה גוף אחד, שכשהוא אומר, שהוא מתמתח ימינה, אז כולם זזים ימינה, הוא מתמתח שמאלה, כולם זזים ימינה. אז מתפתחים כביכול רצונות. עכשיו, לא, לא, לא מתפתחים רצונות. חלק מהתזוזה שלו זה גם הרצונות. זה לא תזוזה פיזית, זה לא תזוזה פיזית. נגיד, כשהוא רוצה משהו, אז כולם רוצים את זה. כשהוא זה... יש סתירות בתוך הגוף עצמו. נכון, הוא אומר, אני עכשיו רוצה, דוגמה, אני עכשיו דוגמה, נגיד, לוקח יד ימין ועד שמאל, מוחא כפיים. זאת אומרת, יש סתירות. מה הוא רוצה? הוא רוצה מין או שמאל, למה הוא עושה מלחמה? כן. נכון? אבל אני מחליט שיהיה ככה. אלוהים אומר, אני רוצה שהיד ימין שלי תריב עם יד שמאל שלי. ככה אני רוצה. ככה בא לו. למה זו שאלה אחרת? וקודם כל, תבין את העניין. מה הבנת? הבנתי שכולנו חלקיקים מתוך גוף ענק. מתוך... שהוא אחראי על... פיזית זה גם ככה, זה לא משהו שהוא... אני יודע, זה דבר כאילו לגמרי. פיזית זה ככה. פיזיקלית זה ככה אפילו. תחשוב לך, יחסית ליקום, אתה אפילו לא גרגיל. אם הייתי עכשיו מכניס אותך למעבדה, ובודק מי אתה, היינו רואים שאתה בסך הכל, זה רצף של אטומים. וכשיש אנרגיית שמש שזזה מפה לשם, היא גורמת לאטומים לזוז, ואז אתה זז, זה הכל. אתה זה אטומים שזזים בתוך מרחב זמן ומקום, לא מעבר לכך. ושהמוח שלך פועל ושאתה מרגיש, זה רק אטומים, זה רק גלים חשמליים, לא מעבר לכך. יש איזה מנגנון אנרגטי ענק, שהוא מחליט שפה יהיה גלים חשמליים כאלה, פה גלים חשמליים כאלה, זהו. והתודעה שלו זה גם כן, או שאני חווה את התנועה הזאת? האני חווה את התנועה הזאת? זאת אומרת, האני שלו הוא לא... אי אפשר לקמת אותו במשל שנתת. או במציאות שנחשת. לא הבנתי מה שאלת. אני שואל, כשאני אומר אני לא מתכוון לרצף האטומים שמופעלים, שהם חלק מהאנרגיה הקוסמית. בצורה של רצף האטומים, בהבנה הזאת אין בכלל אני. האני הוא גם רצף של אטומים, בעיקרון, בתפיסה המדעית, אין לתודעה. אין תודעה, אין משהו מעבר למה שאת, לאטומים. אז מה זו החוויה הזאת? צורה של גלים אלקטרונים שזרים. אם הגלים האלקטרונים פתאום יזוזו אחרת, לא יהיה אני. זה מה שהם טוענים. כן, ומה... אבל בהנחה שזה נפרד, בהנחה זה לא משנה אם זה נפרד או לא, בהנחה שזה נפרד, יש משהו אחר שזז ועושה שזה יהיה קיים. לא, בהקשר שלך, בהקשר שלנו, איך יהיה נכון להבין את זה? אני מסכים שיש פה, שהגוף שלי... בהקשר שלנו בפשיטות, שתבין שכשהרוח נושבת, אתה זז. זה הכל, זה כמו שאמרתי לו קודם, הוא קם כי האוויר מלמטה דחף אותו, הוא יושב כי האוויר זה. תדע לך רק שזה לא אתה יושב על הכיסא, זה הכיסא יושב עליך, אתה יודע למה? כי אלה ש... ועכשיו מי מסכים איתי? מי שנמצא בארצות הברית. כשהוא מסתכל עליך, אומר, תראה, הכיסא יושב עליו. נכון? איך נסתה עם ראש למטה? נכון, אתה עם הראש למטה, והכיסא מעליך, והרצפה מעליכם. יש אנשים שדורכים לך על הראש, כל יום הולכים לך על הראש, תדע לך שכאב הראש, כי דורכים עליך כל יום, בצד השני. כל השמיים נמצאים עליך, אתה יודע מה זה כל הזה, יושב לך על הראש. רוחת מסה. כשמישהו שם רוצה לזוז, אתה מרגיש כזה ככה. טוב, הבנו? הלאה. בקיצור, אתה חלק מי... עכשיו, אבל אני אחדד. לך אני אחדד, חידוד. נחדד את העניין. עדיין לא הגענו לאחד. למה? כי אמרת שאתה בעצם חלק מגבול ולא המגבול. כן, אבל כי עדיין יש לך ישות נפרדת. אתה אומר, נכון, אני האצבע, אבל אני לא... כאילו זה כמו יש גם גוף וגם אצבע, זה שתי ישויות נפרדות. יש את הישות של הגוף ואת הישות של האצבע. זאת אומרת, אני מוכן לקבל את זה שאני חלק ממנגנון, אבל עדיין גם אני קיים בנוסף עליו. כאילו יש... לא מסתכל עליך ואומר, זה הגוף. מה זאת אומרת, גם אני קם, גם אני חש את עצמי כנפרד מה... כאילו, יש לי מרחב ספייס שלי, כאילו, יש לי... אני מוכן לקבל את זה שאני חלק, אני מוכן לקבל את זה שאני בורג בחללית. אבל עדיין, בלעדיין, לא תהיה חללית. אחי מה שהיא. כאילו, אני לא החללית. אתה בעצם אומר... יכול להיות שבכלל אני חללית, רק סך כל החלקים הם החללית. אין, אתה מבין? כי יש דוגמה. אם נגיד, בתוך החללית יש אוויר, ואני אומר לאוויר שבתוך החללית, את יודעת למה את זזה? כי החללית זזה. טוב, זה ברור. או אם אני אומר לחללית, את יודעת למה את זזה? כי החללית זזה. זה ברור. אבל פה אנחנו מתרחקים. זה לא החללית זזה כי היא זזה. זה לא האוויר שבחללית זזה כי החללית זזה. זה הבורג שבחללית זזה כי החללית זזה. אבל בעיקרון זה לא מחויב, כי הם עדיין ישויות שונות. הוא יכול להגיד אין בעיה, אבל אני יכול להתנתק. אני כאילו, יש לי ישות עצמאית. אף על פי כך אתה יכול להגיד... יש לי קיום משל עצמי. שהבורג עצמו... נו?
בחללית, הוא זה שבעצם גרם לחללית לטוס. יכול להיות הרבה דברים פה. יכול להיות מלא דברים. ובעצם אם אמור... אתה אומר שבעצם כשאני אומר האצבע, מה שאנחנו בעצם היום, אנחנו טוענים שאנחנו רק אצבע. אבל אנחנו עדיין לא מקבלים את זה שאנחנו לא גוף. גם גוף. גם. ואחר כך יש רק גוף, ואחר כך יש אין הבדל בין גוף לאצבע. בעיקרון, בסוף נביא אותך להבנה שאין הבדל בין המציאות אליך, שזה אותו גודל בכלל. זה קשור שאתה יודע, מחוויה אישית, חוויה שאתה מסתכל על מקום. בסופו של דבר מקום, אתה חווה אותו דרך העיניים. שבסופו של דבר זה מין... אוקיי, אוקיי. אתה חווה אותו דרך העיניים, את המקום. גם אם אתה במקום עצום, תהיה מול הים או מול איזה צוג גבוה, כל הגודל הענק הזה, זה משהו שאתה חווה בעיניים. זאת אומרת, יכול להיות שפה בכלל אין מקום. נכון. כמו שאתה חווה אותו. כשאתה חולם חלום, כשאתה חולם חלום, אתה למדי יש לך מקום מאוד ענק, והוא לא היה בכלל מעולם. כן, כדוגמה. כדוגמה ממשית שכל לילה אתה נמצא בה. אתה נמצא בעולם שלם שהוא לא קיים בשום מקום. וגם על זה כמובן יש בספר הסברה. הלאה, ומצד האמת... ומצד האמת אין שום בחירה חופשית בכלל. לא, כי הרצון של האדם הוא קורה ברגע אחד. והעשייה של האדם היא קורית ברגע אחר. ואלו שני רגעים שנפרדים זה מזה, שכל אחד מהם קיים בפני עצמו. אך שום רגע הוא לא סיבת הרגע האחר. כך שאין שום בחירה חופשית כלל, אלא כל דבר הוא בפני עצמו. תמשיך. ותחושת הזמן גורמת לאדם לחשוב שיש המשכיות. ואז נדמה לאדם שאם ברגע אחד היה רצון, וברגע אחר הייתה פעולה שתואמת את הרצון, אז הוא כנראה בחר את הדבר. והבחירה של האדם פירושה הוא שהאדם חווה שהדבר הוא כרצונו ותלוי בו. למרות שבאמת גם רצונו של האדם וגם העשייה של האדם, וגם התוצאה של העשייה עצמה, כל אלו דברים שנפרדים זה מזה ברגעים אחרים. ואין שום קשר ביניהם כלל, אלא כל אחד מהם בפני עצמו. כן, מה הבנו? אז אני הבנתי שהבחירה של האדם זה התחושה. מה? הבחירה? הבחירה, חוויית הבחירה, היא בעצם... כי בחלק הקודם, היה לנו, דיברנו על זה בהתחלה, שמעת את זה? בעיקרון, בחלק הקודם, אז מה זה בחירה? שאתה חווה, אני רוצה, ואחר כך אתה חווה, אני עושה, ואתה זוכר שקודם רציתי את מה שאתה עושה, ונדמה לך בנוסף לכל זה שיש קשר בין מה שאתה עושה למה שאתה רוצה, אז אתה אומר, אני בחרתי. אם היה רק רגע אחד של מציאות, אז לא היה שייך של בחירה. בחירה מי? אבל לא בחרתי. בחירה פירושו, אני רציתי את מה שאני עושה. ומה שאני עושה הוא תוצאה של מה שרציתי. כן, אם אתה אין לך זיכרון, זה לך...